היה אחד פעם אחת בא לרב שלו, אמר לו, הרב, אגיד לך את האמת, אני לא מראה עצמי צדיק, יש כאלה מראים עצמם צדיקים, אני אומר לך דוגרי את האמת, קשה לי מאוד, קשה לי מאוד לשמור על הקדושה. אמר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, הברית, קשה לשמור, מה אני אעשה? אתה הולך ברחוב, יש את פוטיפר על ימין ועל שמאל, מסתובבת שם מחפשת קורבנות. אתה נכנס לרחוב החרדי, עוזב תמיד רחוב בן יהודה, עוד יותר גרוע ברחוב החרדי. אומרות לך צניעות, לא צניעות, בגדים צמודים, בגדים מרשרשים, פאות מתבדרות להם ברוח, זה יצר הרע. אמר לנו, אומר, עד שאתה בא, כל הזמן הרהורי עבירה, נכנס לבית מדרש, מושכהו לבית המדרש, קידושין דף למד, אז כל התמונות שהסתכלת במהלך היום, מועתקים לך. ולא תגיד שאני רואה אינטרנט, לא תגיד שאני רואה טלוויזיה, לא אינטרנט, לא טלוויזיה, אבל מזה שאני הולך לעבודה וחוזר כבר מספיק יצר הרע התלבש עליי. אני לא יכול לשמור את הברית, קשה לי. אמר לו הרב, קודם כל ישר כוח על הכנות, שאתה יודע שאתה חולה. אמר לו, כן, אני חולה מאוד, מה הפתרון? אמר לו, חז"ל אמרו שאם אדם יעסוק בתורה, קדוש ברוך הוא עוזר לו וממזער לו את היצר הרע. בראתי לכם יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אמר לו הרב, אני לומד תורה וקשה, נו מה, קשה, לא יכול לשמור את הברית. אמר לו, אם תלמד תורה בעיון, לא מלמעלה ככה, תשמע דרשות במוסאיוף, לא תקרא רש"י על פרשת שבוע 2 מקרא 1 תרגום, בעיון, תפתח את בית יוסף, תפתח את הגמרא, תשבור את הראש, תבין את המהלכים, תחזור על המהלכים, ירד עליך אור עליון מהשמיים וישמור לך את הברית, שאתה לא תצטרך לשמור את הברית. אמר לו, מה? איפה זה כתוב? אמר לו, כתוב בפרשת השבוע, פרשת עקב. אמר לו, איפה כתוב? אמר, הנה, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, מיד מה כתוב? ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית. הוא שומר לך את הברית, אתה לא תצטרך לשמור את הברית, הקדוש ברוך הוא שומר לך את הברית, אבל אתה צריך לעמול על התורה לפני. שמע את זה ככה, הבין מה שאומרת הגמרא יומא למתת, הבא להיטהר מסעים בידו. שמר השם אלוהיך לך את הברית, הוא ישמור לך את הברית. איך הוא שומר לך את הברית? לא ייתן לך יצר הרע, לא ייתן לך ניסיונות. אם צריכה לעבור אישה בדיוק מה שאתה מתאווה לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לה לעבור מצד שני. ככה הקדוש ברוך הוא משחק בעולם, שלא תחשבו סדרשות מעלמה. ככה ממש הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. מישהו צדיק, השם שומר עליו. ואני מכיר את הגמרא בגיטין דף זין, שהקדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים דווקא במאכלות, ודווקא במאכלים, אבל זה שמירה ספציפית. באופן הכללי של השמירה וההשגחה, מי שיהיה עבד השם, השם ידאג לו להכל, וגם לא יביא אותו לידי ניסיונות. וזה, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית. הוא ישמור לך את הברית. ואם הברית שמורה, זה היסוד שעליו כל הבניין הרוחני עומד, ממילא תדע שתגיע שחקים, תוכל לבנות מגדלים באוויר ברוחניות. למה? כי אם היסוד פגומה, הכל נופל. ואם היסוד שמור טוב, ככה כל הבניין הרוחני שלך יהיה. ממילא אמר, שמר השם לך את הברית, ברוך תהיה מכל העמים. אז מהר"ם בן חביב על הירושלמי, יש לו ביור בדף סמך ב' או דף פי אי, תלוי איזה דפוס אתם לומדים בירושלמי, מסכת ברכות. ושם הוא כותב, ברוך תהיה מכל העמים, אומר, אם בירך אותך גוי, אז תענה אחריו אמן. למה? כי כתוב בפסוק, ברוך תהיה מכל העמים. היינו, שאתה צריך להיות מבורך על ידי כל העמים. אם ענה, אמר גוי, בירך אותך, תענה אמן. אני הבאתי לזה ראיה מהזוהר פרשת וישלח קוף עין א', הזוהר כותב שם שבלעם מתכוון לקלל ויצא מהפה שלו ברכות, וכל זאת הקדוש ברוך הוא לא שט ליבו ללב אלא שט ליבו לפה, ולכן זכה בלעם והברכות שלו התקיימו בנו. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. היה איזה אחד במיאמי, צבן אותו משהו שאמרתי בדרשה, שאני אמרתי בדרשה שלי בחג השבועות, שטוב שאדם יהיה צנוע צנוע במקווה. למה שילך ערום במקווה? זה לא צנוע. אז עצבן אותו. אני אמרתי שהורדת את הבגדים חוץ מכבודך, תכסה את עצמך במגבת, תגיע ליד הבור של המים, תוריד את המגבת, תטבול, תיכנס, תתחסה, תחזור. וזה עצבן אותו, איזה רב בשיקגו. עצבן אותו, מה פתאום אני ממציא דברים שלא כתובים בשום מקום. אמרתי לו, תשמע, תכף אני אביא לך ראייה, אבל גם אם זה לא כתוב, השכל הישר לא אומר ככה. הקדוש ברוך הוא אוהב צניעות, אז אתה צריך ללכת, יש אנשים הולכים במקווה ומדברים, כביום היוולדם, אדם הראשון קודם החטא.
כאילו אין צניעות ואין בושה והכל, כאילו עכשיו הם אדם הראשון, אין בושה בכלל. מה? אז ברור שכתוב בהלכה שהעולה מן הנער ורואה מישהו ערום חץ מכבודכם שלא יעשה ככה. למה? כאילו מתבייש בבריתו של אברהם אבינו. זה לא טוב. יש כאלה, הוא הולך עם שתי הידיים שלו, מכסה את עצמו, במקום זה צריך לחסות את הקעקועים שלו, היה יותר טוב. אבל ככה, זה לא צנוע, לא צנוע להתנהג ככה. אז התקשר אליי התלמיד של זה שהתעצבן ויצא עליי בדרשה שלו בשיקגו, מה פתאום הרב מאיר אליהו ממציא שצריך ללכת זה. אמרתי, קודם כל, שורת הסברה נותנת, ואי אפשר לחלוק על סברה. כל מישהו נורמלי, עם היגיון, קצת שכל בריא, יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב צניעות. גם צניעות בין איש לאיש במקווה, וכל שכן בצניעות במקומות אחרים. אז הוא שואל אותי, טוב, ומה הראיה? אמרתי לו, כתוב בפסוק, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה ראה בלעם הרשע? שאין פתחיהם מכוונים זה לזה. אז הפתחים לא מכוונים זה לזה, כדי שלא יראו אחד את השני. ההוא מוריד את הבגדים שלו, חוץ מכבודכם, הגיע מהעבודה, שפלוני לא יראה אותו. אז ממילא גם כאן, אהב את הדרשה, אחרי זה הודע לזה, ואמר, מי שרוצה שיעשה, אנחנו ממשיכים ללכת איך שאבות אבותינו הלכו. אז כל אבות אבותם, לא יודע מי זה אבות אבותם, אולי הוא גר צדק, אני לא יודע שיהיה בריא, אבל זה לא צנוע, ולכן צריך להיות צנוע. וזה מה שאומר כאן, ברוך תהיה מכל העמים, תדאג שהעמים יברכו אותך, ולא רק שהקדושה תתכופף אליך, גם הקליפה תתכופף אליך. ברוך תהיה מכל העמים, גם הקליפה מברכת אותך, ואם הקליפה מברכת, תענה אמן. הרי היה מבלעם הרשע, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים נטעי וכגנות עלי נהר. כל זה הברכות האלה התקיימו בנו למרות שהוא רצה לקלל. ועוד, יש ציץ אליעזר עליו השלום, הרב וולברט. הוא כותב בחלק תתווף סימן ונבב, הוא היה חברותה, הוא היה יושב על מדין יחד עם חכם עובדיה עליו השלום, הם היו ביחד. אז הוא אומר, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, זה רק על גוי זה נאמר. גוי יכול להיות שהוא נקרא אדיוט, אבל יהודי? יש יהודי שהוא נקרא אדיוט? אין דבר כזה, כולם אחוזים בספירות, כולם נשמות מהעליונים. ולכן שכל יהודי שמברך אותך זה ברכה ברכה, אבל מה שאמרו אל תהיה ברכת אדיוט זה גוי, וממילא צריך אדם לבקש ברכה מהגוי. פעם אחת אני בירכתי איזה יהודי אחד, לא לבקש ברכה מהגוי, אלא אם הגוי עונה יענה אמן, זה הפשט. עכשיו, פעם אחת אני בירכתי איזה מישהו לפני נעילה, הוא בכה לי, אמר לי, תשמע הרב, אגיד לך את האמת, מצב כלכלי על הפנים, חייב לזה, חייב לה, הוא חייב להם. אז הרב, אולי תברך אותי. אז באתי אליו לפני נעילה, ובירכתי אותו, ובאתי אליו לפני נעילה, ואמרתי לו, תשמע חביבי, אני עשיתי עכשיו ברכות עם כל הכוונות שלי, ועכשיו השמיים פתוחים זה נעילה. שאתה עולה למעלה, אל תשכח אותי. עכשיו, הוא כל הנעילה בכה, וזעק, וילל. אחר כך, לא משנה מה, איזה התגלגלות העניינים היה, בסוף התברר שהוא חשב שכשאמרתי אתה תעלה למעלה אל תשכח אותי, זה כאילו חשב שאני אומר לו השנה אתה מת, וכשאתה עולה למעלה אל תשכח אותי להליץ עליי סניגוריה. אז הוא כל תפילת הנעילה בכה כאילו גזרו עליו מוות. ואני לא התכוונתי ככה, אני התכוונתי כשאתה עולה למעלה בממון אל תשכח אותי, בדרך כלל באים אצלי כל התפרנים, מקבלים ברכות ואחרי זה הולכים למקובלים, ואחרי שהברכות של המקובלים לא עובדים, באים התפרנים אצלי. אתה מבין איך זה עובד? אז אני, למה שהמיליונרים לא יבואו? באים המסכנים. אז אני אמרתי לו, כשאתה תעלה למעלה בגשמיות, אל תשכח אותי. אז הוא לא הבין, הוא חשב שאני מתכוון, אתה תעלה למעלה השנה, זהו, הלך עליך, אתה עולה למעלה. מסכן, איך בכה שמה? אמרתי, אני לא בכיתי בחיים שלי כמו שהוא בכה באותו שנה. וזה ביקשתי ממנו מכילה, הוא אומר לי הרב, אותה שנה, זה היה שנה שעברה, אותה שנה שבכיתי ככה, כל השנה סוכריות וממתקים קיבלתי מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, אתה יכול לבוא להגיד לי שאני עולה למעלה גם השנה? מה, אני לפני נעילה שנה שעברה בירכתי מישהו, תהיה בריא. הוא בא אליי, אומר לי, הרב, מה ראית? אמרתי לו, מה אמרתי, תהיה בריא? הוא אומר לי, תגיד את האמת, מה ראית? ראית שאני הולך להיות חולה? מה זה? זה היסטריה, אנשים פרנואידים. אני בסך הכל בירכתי אותו, תהיה בריא. אז אנשים ככה, לפני נעילה נכנסים לפאניקות, להיסטריות, לפחדים, אז כל דבר הם רואים רמזים מהשמיים. לא תמיד יש רמזים.